שלום, קוראים לי טל ויינשטיין. לפני כשנה עלה לי בראש המחשבה לרוץ למען דברים טובים ולא רק למען עצמי. עכשיו בחצי מרתון שיתקיים בעוד שבועיים, האגודה למען המלחמה בסרטן נותנת את האופציה לגייס כספים שאולי יעזרו למצוא תרופה למחלה. חשבתי לעצמי שאני אוכל לגייס לכל קילומטר שאני רצה 100 שקלים, ואני אשמח אם תעזרו לי להגשים את המטרה הזאת, אפילו בסכום קטן. תודה רבה ומצטערים.